אחרי שדונלד טראמפ רמז ברשת החברתית שלו על ביטול האימות עם האריס, השניים לבסוף הסכימו לערוך את האימות ב-10 בספטמבר ברשת ABC, שבו, בדומה לאימות מול ג'ו ביידן, המיקרופונים של השניים יושתקו כשהם לא מדברים. We agreed to the same rules. Same rules and same specifications. The truth is they're trying to get out of it because she doesn't want to debate. She's not a good debater. She's not a smart person. She doesn't want to debate. בריין פאלון, הדובר של האריס, אמר לרשת ABC שהם התעקשו להשאיר את המיקרופונים שלהם פתוחים כדי שטראמפ יעשה טעות ושהם יוכיחו שהוא לא יכול להתנהג בצורה נשיאותית במשך שעה וחצי, אך הבקשה לא אושרה. ובדרך הייחודית שלו, טראמפ הספיק להגיב על תנאי האימות בציוץ ברשת החברתית שלו, והקמפיין שלו כבר הספיק להוציא סרטון בחירות על האימות עם האריס. Everyday prices are too high. Food, rent, gas, back to school clothes. That is called Bidenomics. There's not much left at the end of the month. Bidenomics is working. לאחר שתיקה של 38 ימים שבהם היא לא עשתה מסיבת עיתונאים או התראיינה, האריס תתראיין מחר יחד עם סגנה טים וולס לרשת CNN. בעוד המעבר של הדמוקרטים למחנה הרפובליקני ממשיך, טראמפ בחר את המועמד העצמאי שפרש, רוברט קנדי ג'וניור, ואת טולסי גאברט להיות בממשלת המעבר. Now has to go on to the transition team and, you know, to help pick the people who will be running the government. And I'm looking forward to that. גם קנדי וגם טולסי היו דמוקרטים ששינו כיוון. טולסי הייתה חברת בית הנבחרים במפלגה הדמוקרטית עד שהודיעה לעזיבתה ב-2022 בטענה שהמפלגה הפכה להיות קאט אליטיסטית. This administration has us facing multiple wars on multiple fronts and regions around the world and closer to the brink of nuclear war than we ever have been before. This is one of the main reasons why I'm committed to doing all that I can to send President Trump back to the White House where he can once again serve us as our commander in chief. והדרמה המשפטית סביב טראמפ ממשיכה, כאשר התובע המיוחד ג'ק סמית הגיש כתב אישום מעודכן נגד דונלד טראמפ, שבו ויתר על הטענות שנפסלו בבית המשפט העליון כדי להשאיר בחיים את משפט הקפיטול. כתב האישום המתוקן מגיע בעקבות פסיקה של בית המשפט העליון בתחילת החודש שעבר, ולפי הטראמפ זכאי לחסינות חלקית מהעמדה לדין על מעשים רשמיים שביצע בזמן כהונתו כנשיא. In a head-to-head matchup, Donald Trump leads Kamala Harris by one point. נראה שהסקרים ממשיכים להיות צמודים, ובעוד 12 ימים בלבד. כל עיני העולם יהיו נשואות לאימות הנשיאותי שצפוי להכריע את הבחירות הגורליות.